טוב, אז אני אדבר קצת על גאדג'טס. אז מה הם בעצם גאדג'טס? גאדג'טס הם מיני ווב אפליקיישנס קטנים כאלה שחיים בתוך מלבנים חמודים כאלה, והם יכולים לחיות בהרבה מאוד מקומות, הרבה מאוד גני חיות לגאדג'טים. תכף נראה דוגמאות לאיזה מין עמודים או איזה מין מקומות יכולים להכין גאדג'טים. אוקיי. אז כמו שאמרתי, גאדג'טים הם מיני ווב אפליקיישנס קטנים שחיים בכל מיני מקומות. מבחינה טכנית, גאדג'טים הם בסך הכל עטיפה XML-ית לקוד HTML. כלומר, כאן אנחנו רואים דוגמה ל-Hello World, כאשר חלק ה-HTML הוא זה, כל השאר הוא עטיפה XML-ית, תכף אנחנו נראה דוגמה יותר מורכבת. בעצם כל דבר שאנחנו עושים בכל עמוד אינטרנט אנחנו יכולים להכניס לתוך גאדג'ט, ותכף נראה מה היתרונות של לעשות את זה. אז כמה דוגמאות לגאדג'טים שקיימים, יש כל מיני משחקים חמודים, יש גאדג'טים שמראים לנו פידים של חדשות או נתוני מניות, quote of the day, יש לנו גאדג'טים שמתקשרים לאפליקציות של גוגל, כמו גוגל דוקס או ג'ימייל. אז הנה דוגמאות לאיפה גאדג'טים יכולים לחיות. אז במקור הם היו יכולים לחיות רק על ה-iGoogle homepage, מה שנקרא בעבר ה-personalized homepage, זה גרסה של גוגל, שפרט לשורת החיפוש יש גם באמת אפשרות להכניס גאדג'טים. אבל היום הם יכולים לחיות בהרבה מאוד מקומות, אתרים נוספים של גוגל כמו אורקוט ואחרים בדרך. פרטנר ובסייטס, כל מיני אתרים שהפכו לגאדג'ט קונטיינרס בעקבות דילים עם גוגל, כמו IBM Lotus, Oracle Applications, LinkedIn ואחרים. כל עמוד שלי שאני רוצה להכניס לתוכו גאדג'ט זה מאוד פשוט, הוספה של קטע קוד JavaScript ואני יכול להכניס את הגאדג'ט שיחיה גם בעמוד שלי. אני רק אכניס הערה עכשיו שטכנית הגאדג'ט הוא נפתח בתוך iFrame. iFrame רץ בתוך דומיין, בדרך כלל נקרא gmodules.com, שזה דומיין ששייך לגוגל, אבל הוא לא google.com הראשי. והקוד של הגאדג'ט עצמו נטען מאיפשהו אחר, איפה שאנחנו רוצים להחזיק את ה-XML שמתאר את הגאדג'ט. עוד מקומות שגאדג'טים יכולים לרוץ שהם בכלל ה-websites זה גוגל דסקטופ, Mac OS X Dashboard ו-Windows Vista Sidebar. הנה דוגמאות, זה ה-iGoogle homepage, שמה שהוא נותן לנו בפני עצמו זה כל מיני themes, שזה רקעים חמודים וסטים של צבעים, טאבים, שבכל טאב יש את הגאדג'טים שלו, ועוד כמה פיצ'רים נחמדים שלא ניכנס אליהם. זה דוגמאות ל-third party websites, משמאל אתם רואים website שהוא אמנם של גוגל, שזה בלוגר, אבל זה בלוג ספציפי של מישהו שהחליט לשלב גאדג'ט אם הוא יכול. מימין אנחנו רואים אתר שלא קשור בכלל לגוגל, שמשלב גאדג'ט של גוגל. דוגמאות לגוגל דסקטופ, ל-Mac OS X Dashboard, וזהו. מה שעוד גאדג'טים יכולים לתת לנו זה Dashboard Capabilities. אז אנחנו נותנים פה דוגמה של אפליקציה של גוגל, שקיימת כבר די הרבה זמן, שזה גוגל טרנדס, עברה שיפורים לאחרונה, שמאפשרת לנו לראות בעצם גרפים של תוצאות חיפוש פופולריות אחת כנגד השנייה. וזו אפליקציה שכבר קיימת, אבל הפכו אותה לגאדג'ט לא מזמן, וזה נותן לנו אפשרות לעשות למשל את הדבר הבא. שזה אומר שאם זה העמוד גוגל שלי, אז כל יום שאני נכנס ורואה את העמוד שלי, אז אני רואה בזמן אמת, או כמעט בזמן אמת, את הגאדג'טים מעודכנים לעכשיו, אני יכול ממש להשוות את הגרפים אחד לשני, והכל מול העיניים, זה נקרא דשבורד. לבל אחד נוסף מעל הלבל של הדשבורד, זה ברגע שאנחנו מאפשרים גאדג'ט אינטראקשן, שזה גם פיצ'ר שנוסף לא מזמן, שזה אומר שגאדג'טים יכולים לדבר זה עם זה בעמוד גוגל, אז אנחנו מקבלים פה אפליקציה שלמה. זו דוגמה לאפליקציה של פייננס, שרק מדגימה את הדבר הזה, שאם אני מחליף, זה כל מיני נתונים על מניה, אם אני מחליף את השם של מניה באחד הגאדג'טים, היא תתעדכן בכל שאר הגאדג'טים. אבל אפשר לעשות כל אינטראקציה שעולה על דעתכם. למיטב ידיעתי, הפיצ'ר הזה עובד רק ב-iGoogle, אולי... יואח, אתה יודע אחרת? איפה יואח? יואח ברח. אני לא מכיר, אני לא יודע שזה עובד במקומות אחרים, אבל זה בתהליכים של, הכל בתהליכים של שדרוג. זה פשוט פיצ'ר מאוד מאוד חדש. אז מי כותב גאדג'טים? אז כל אחד, כל סטודנט או טינג'ר שרוצה לעשות משחק מגניב או משהו נחמד ושימושי עושה, ועושים את זה בהמוניהם. וכמובן עסקים שרוצים לפרסם, לשווק. דרך נוחה to drive traffic לאתר שלהם זה אם נותנים גאדג'ט שמציג רק קטע חמוד, אבל תלחץ כאן כדי להגיע לאתר ואנשים מחצים וכולי וכולי. מה היתרון של הגאדג'ט טכנולוגי? נורא קל לפתח גאדג'טים, יש המון דוקומנטציה ודוגמאות ברשת. הדרך הכי טובה לפתח גאדג'ט מניסיוני האישי זה להסתכל על אחד מעשרות אלפי גאדג'טים שקיימים ולהעתיק. הכל פתוח,
כל ה-XML'ים הם גלויים. טיפה להיכנס טכנית, זו דוגמה לגאדג'ט. אז שוב, XML, אין פה סודות. XML מורכב מחלק חובה שהוא המודיול פרפס, שמתאר כל מיני נתונים כלליים על הגאדג'ט, כמו שם, מי כתב אותו, כל מיני דברים שנוגעים לדירקטורי, שתכף נדבר על הדירקטורי. הוא כולל חלק של user preferences, שתכף נדבר עליו, ו-content type, ששוב, זה HTML פשוט, בין תחילת ה-C-Data לסוף ה-C-Data, זה קוד HTML, תכתבו במה שאתם רוצים. אז לגבי ה-user prefs, user preferences נותנים לנו דרך ל-user, למשתמש הפשוט שהגאדג'ט הוא אצלו בעמוד, לשחק עם, עם ההגדרות, לשנות צבעים, לשנות כל דבר. תלוי כמובן בגאדג'ט, הוא תומך במספר טיפוסים, זה כמו פרמטרים שהגאדג'ט מקבל, ואפשר לגשת אליהם מתוך קוד JavaScript שבתוך ה-HTML הפנימי של הגאדג'ט. יש טריק של hidden user pref, שזה משמש אם הגאדג'ט רוצה לשמור מידע בעצמו בשביל השימוש שלו, אז הוא יכול לשמור את זה ב-hidden user pref. מה שהפלטפורמה בעצם נותנת כאן זה א', את הבנייה האוטומטית של הדיאלוג הזה, כולל הטיפוסים וצ'קינג והכל, וגם הוא נותן את הסטורג' בעצם. כל הפרפרנסז נשמרים בעמוד של, בשרתים של גוגל, משוייכים לגאדג'ט הספציפי, ליוזר הספציפי וכו'. עוד דברים שנותנים לכם בחינם הפלטפורמה של הגאדג'טים, זה כל מיני קטעי JavaScript שאחרת הייתם צריכים לבנות בעצמכם וחבל. אז יש לנו שם את הטאבס, שזה נותן לנו בהינף מקלדת ליצור מין שורה כזאת של טאבים בגאדג'ט, ובעצם אני יכול לשים הרבה גאדג'טים בתוך גאדג'ט אחד, אם יש לי הרבה תוכן להציג. פלאש, יש ספרי JavaScript מאוד נוחה בגאדג'טים להצגה של פלאש, שהיא browser independent. אם מישהו יתעסק עם פלאש, לפעמים קשה לעשות קוד פלאש שירוץ, הצגה של סרטון פלאש שתרוץ טוב בכל הבראוזרים, וגם גם הקוד של הצגת פלאש, פרנקלי, נראה מגעיל, וזה חוסך לך בשורה מאוד מאוד קטנה. אתה מקבל את הסרטון פלאש שלך. Dynamic Height מאפשר לך שהגאדג'ט ימצא לבד מה הגודל שהוא, מה הגובה שהוא צריך להיות בו ויכוון אליו, אחרת הוא נשאר בגודל קבוע, גובה קבוע. Mini Messages, זה מה שזה נשמע, להציג Mini Messages בראש הגאדג'ט. אנליטיקס זה פיצ'ר חמוד שמאפשר לך למדוד כמה אנשים, כלומר אוטומטית הוא מודד כמה אנשים נכנסו לגאדג'ט שלך, כמה פייג' ויוז קיבלת, אתה יכול להציג את התוצאות האלה או בתוך הגאדג'ט או לראות אותם מתוך הדירקטורי. אז הבטחתי שאני אגיד מילה על הדירקטורי, אין לי על זה שקף. הדירקטורי זה פיצ'ר של עמוד גוגל, שנותן לנו לעשות חיפושים וקטגוריות ולראות פרטים על כל הגאדג'טים שקיימים, כולל דירוגים שאנשים מכניסים, קומנטים, מי כתב אותו, מתי הוא נכנס וכו'. כל מה שרוצים. ככה אנשים מוצאים גאדג'טים, ככה מפרסמים גאדג'טים, כל דרך הדירקטורי. אז איך אנחנו משתמשים בכל הפיצ'רים המגניבים? נורא פשוט, מכניסים tag require לתוך המודיול פרפס של הגאדג'ט, ואופס, כל הג'אבסקריפט הרלוונטי נכנס, ותיעוד לזה יש בשפע בדוקומנטציה של הגאדג'טס. עוד פיצ'ר מאוד שימושי של גאדג'ט, גאדג'ט ישמח להביא מידע מאתר אחר, אחרת סביר שהוא יציג את אותו דבר כל הזמן. למשל, גאדג'ט של חדשות, רוצה להביא כתבות של חדשות, גאדג'ט של מזג אוויר, רוצה להביא איזשהו תיאור של המזג אוויר מאיזשהו אתר, ואז להציג אותו איך שהוא רוצה. אז יש לנו ספריית פאצ'ינג מאוד נוחה, אני חושב שאפילו לא צריך לעשות require, אלא זה בא לבד, אבל אל תתפסו אותי במילה. אנחנו יכולים לעשות פאצ'ינג לטקסט או HTML חופשי, אנחנו יכולים לעשות פאצ' ל-XML, הוא עובר פארסינג אוטומטית, פאצ' ל-RSS או Atom Feeds, גם עובר פארסינג אוטומטית. ויש לנו את המידע בצורה מאוד מאוד נוחה דרך הג'אבסקריפט. יש לנו שם קאשינג אוטומטי כדי למנוע הטרדה של השרתים שממהם אנחנו לוקחים את הפידס. זה עובר דרך שרתים של גוגל? הפאצ'ינג עובר דרך פרוקסי של גוגל, בהחלט. שאלה טובה. תשתית אינטרנשיונליזיישן שבא לנו בחינם עם הגאדג'טס. אנחנו כותבים גאדג'ט בשפה אחת, זה חבל, זה יגיע לפחות אנשים. אנחנו רוצים שהוא יגיע לכל האנשים, אנחנו עושים את זה מאוד בקלות, אנחנו מחליפים בכל מקום שיש לנו שם סטרינגים חופשיים ב-XML של הגאדג'ט, אנחנו מחליפים במין תיאורים כאלה של מסג'ים, ואנחנו כותבים קבצי XML נוספים, אחד לכל שפה, שמתאימים בין מסג' לטקסט ספציפי בשפה. אז זה מאוד מאוד נחמד שיש גאדג'טים בהרבה שפות. לאחרונה נוספה פיצ'ר, אני הוספתי אותו אז אני יודע, של ByDi Support, שזה מאפשר תמיכה בשפות מימין לשמאל, כמו עברית או ערבית. זה פיצ'ר חמוד שבעצם הופך לנו את כל הגאדג'ט במתנה, ואם אנחנו רוצים לעשות שינויים ספציפיים, הוא גם נותן לנו לעשות את זה, כלומר חלק אחד להגיד זה אני רוצה לפעמים ככה ולפעמים ככה כתלות בשפה. מה שקורה בעצם זה שהגאדג'ט, אם הוא מוצג בעמוד גוגל של... בצרפתית הוא יוצג, כל המסג' בנדל של צרפתית איתנו, אם הוא מוצג באיטלקית, כל האיטלקית איתנו, ואם הוא מוצג בעברית וכו'.
שני דברים יחסית חדשים שכדאי לשחק איתם, אבל הם עדיין בחיתוליהם, זה כמו שאמרתי, ה-Gadget-to-Gadget Communication, שזה נקרא PubSub, ויש פה קישור, אתם מקבלים את כל הכישורים, אני חושב, אחר כך, אז לא צריך לרשום. ו-Open Social, שהוא אפילו עוד יותר חדש, שהיוזמה של גוגל לעשות רשתות חברתיות פתוחות, והיום אני מניח שזה גאדג'ט, אם תשימו גאדג'ט שמשלב תשתיות ה-Open Social בתוך אורקוט, הוא יוכל לעשות דברים מגניבים בעתיד בטווח רחב יותר. עוד יתרונות זה hosting and publishing, אז גוגל נותנת לנו לעשות hosting, גם לפני גאדג'טים גוגל נתנו לעשות hosting על Google Pages אם אתם מכירים, hosting לדפי HTML או לקבצים קטנים, כמובן אפשר לעשות hosting על your own site אם אתם רוצים. יש שני כלים קצת, Google Code זה כלי מתקדם יחסית להוסטינג עם version control וכו', אפשר לשים שם את הגאדג'טים. Google Gadgets Editor זה משהו יותר lightweight, אם אנחנו סתם רוצים להתנסות בכתיבת גאדג'טים ולשמור את הגאדג'ט שלנו, הוא מאפשר את זה, תשחקו עם זה. לגבי פאבלישינג, הגאדג'ט שלכם מוכן, תגישו אותו לדירקטורי, זה הדרך של אנשים למצוא אותו. הערה אחת לגבי הדירקטורי, הוא לא יופיע אלא אם כן אנשים יתחילו להשתמש בו, יש איזה סף שהוא בודק. סביר שאם כמה אנשים כבר משתמשים בו, אז כעבור כמה ימים הוא יופיע בדירקטורי, אבל אם אתם רק עשיתם אותו בבית ועשיתם סאבמיט ואתם מתפלאים למה החברים שלכם לא רואים אותו, אז זאת הסיבה. זהו, זה לינקים רלוונטיים שאתם מקבלים את כולם. הדוקומנטציה, עמודי גוגל, Google Gadgets for your web page, זה עמוד שנותן לנו דרך נוחה לקבל את הסקריפט שאנחנו צריכים להוסיף לעמוד שלי כדי לעשות בו embed לגאדג'ט, ו-PubSub שזה Inter-Gadget Communication שדיברתי עליו. שאלות? טוב, מצוין. תודה לכם.